Parashat Vezot Beracha, Sefer Devarim, Perek Lamed Gimel. Vezot HaBeracha Asher Berach Moshe, Ish HaElohim et Bnei Yisrael Lifne Moto. Vayomar, Adonai Missinai Ba, Vezarach Misseir Lamo, Hofia Mehar Paran, Veata Merivevot Kodesh, Mimino Esh Dat Lamo. Af Hovev Ammim, כל קדושיו בידיך, והם תוכו לרגליך, יישא מדברותיך. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. ויהי וישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. חי ראובן ועל ימות, ויהי מיטב מספר. וזאת ליהודה ויאמר שמע אדוני כל יהודה ואל עמו תביאנו ידיו רב לו ועזר מצריו תהיה. וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידך אשר ניסיתו ומסע תריבהו על מי מריבה האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. יורו משפטיך ליעקב, ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך, וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו, ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמיו, ומשנאיו מן יקומון. לבנימין אמר, ידיד אדוני ישקול לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. וליוסף אמר, מבורכת אדוני ארצו, ממגד שמיים מטל, ומתהום רובצת תחת, וממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים, ומראש הררי קדם, וממגד גבעות עולם, וממגד ארץ ומלואה, ורצון שוכני סנה, תבואת לראש יוסף, ולקודקוד נזיר אחיו. בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרנב, בהם עמים ינגח יחדיו, אפסי ארץ, והם רבבות אפרים, והם אלפי מנשה. ולזבולון אמר, שמח זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך, עמים הר יקראו, שם יזבחו זבחי צדק, כי שפע ימים ינקו, וספונה תמונה חול. ולגד אמר, ברוך מרחיב גד, כלבי שכן, וטרף זרוע אף קודקוד. ויר ראשית לו, כי שם חלקת מחוקק ספון, ויתר ראשי עם, צדקת אדוני עשה, ומשפטיו עם ישראל. ולדן אמר, דן גור אריה יזנק מן הבשן. ולנפתלי אמר, נפתלי שבע רצון, ומלא ברכת אדוני, ים ודרום ירשה. ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, יהי רצוי אחיו, וטובל בשמן רגלו. ברזל ונחושת מן עליך, וכימיך דובעיך. אין כאל ישורון, רוכב שמיים בעזריך, ובגאוותו שחקים. מעונה אלוהי קדם, ומתחת זרועות עולם, ויגרש מפניך אויב, ויומר השמד. וישכון ישראל בטח, בדד עין יעקב, אל ארץ דגן ותירוש, אף שמיו יערפו טל. אשריך ישראל, מי חמוך עם נושע באדוני, מגן עזריך, ואשר חרב גאוותך, ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותימו תדרוך.